סליחה. צריך להיות בול, לעבוד בדיוק על מה שנחוץ וחשוב וצריך, כי זה אולימפיאדה. פה צריך לתת הכל, מנטלית, פיזית. מקום ראשון. הילדים כשהם מגיעים לכאן, הם מצפים לראות סיוף של קולנוע. והם נתקלים כאן בסיוף שאין לו שום דבר שדומה לקולנוע. כאן זה סיוף מודרני, סיוף עם מכשירים אלקטרוניים. מגיעים אלינו ילדים שהם משפחות מרובות ילדים, מגיעים אלינו ערבים מעכו העתיקה. Танц. Салют. Танц. Захора. Флеш. Флеш.